בואו נדבר רגע על אכזבה בעסק. כמה פעמים ניסיתם לשווק מוצר שלכם, להעלות פוסטים, לייצר סרטונים, אבל כלום, שום דבר לא קרה. אף אחד לא הגיע לקנות אותם, אף אחד לא עשה לכם לייק, אף אחד לא הגיב אפילו. או כמה פעמים הסתבכתם עם לבנות דף נחיתה, לייצר רשימת תפוצה, להכין ניוזלטר, או כל פעולה טכנית אחרת, רק כדי שוב להתאכזב ולהגיע למסקנה הזאת שאתם בטוח לא טובים בזה. תנו לי רגע לגלות לכם סוד. אתם יודעים שאחת החברות המצליחות ביותר בעולם חווה כישלונות של 40% מהמוצרים שהיא מוציאה בכל שנה? כן, 40%. זה אומר שאם היא מוציאה 100 מוצרים חדשים בשנה, 40 מתוכם הולכים לפח. תחשבו על כמה מיליונים הם שופכים על המוצרים האלה כדי לפתח אותם, לייצר אותם, להוציא אותם לשוק, לשווק אותם, ובסוף הם הולכים לפח כי אף אחד לא רוצה אותם. החברה הזאת, דרך אגב, קוראים גוגל. אז אני יודעת, אתם תגידו לי, מה? בטח, אבל יש לה כל כך הרבה כסף. לנו אין את הכסף הזה להיחשב. אבל זה רק אומר שכישלון או אכזבה זה חלק אינטגרלי מהעסק. זה חלק מכל עסק קטן או גדול. אדיסון, זה שהמציא את המנורה שכולנו משתמשים בבית, ניסה 2,000 פעמים ונכשל עד שהוא מצא את הפעם האחת שבה הוא הצליח. עכשיו תחשבו מה היה קורה אם הוא היה מוותר אחרי הפעם הראשונה, הפעם השנייה או הפעם 100. 2,000 פעמים הוא ניסה ונכשל. אז אל תיתנו לכישלון לבאס אתכם או לגרום לכם להרים ידיים. כי כישלונות ואכזבות הם חלק מהעשייה העסקית בשיווק, במדיה, בדיגיטל ובכלל בכל עולם העסקים. אז אם לא הצלחתם משהו היום, בין אם זה טכני, טכנולוגי, שיווקי, תנסו שוב מחר. תנסו לדייק את עצמכם, תנסו לדייק שוב את קהל היעד, תנסו לכוונן את מה שעשיתם, תנסו לחשוב על דרכים אחרות, תנסו להתייעץ עם אנשים אחרים, תנסו לקבל כיווני חשיבה חדשים, תנסו לחשוב על דרך עשייה חדשה למוצר שלכם, אולי לתת לו אריזה אחרת. אל תתייאשו ואל תרימו ידיים. תמיד תזכרו שזה רק חלק מהדרך העסקית שלכם.